מתחם האירועים אדמה משיק מתחם קבלת פנים חדש, ואנחנו יצאנו לבדוק אותו מקרוב, וגילינו שמדובר באחד המקומות עם השירות הכי טוב שיש. רוצים לראות? בואו איתי. האורחים שלכם ייכנסו דרך השביל הקסום אל הגן היפהפה שמוקף צמחייה ירוקה, אבל גולת הכותרת הן העמדות שמקיפות את הגן מסביב ומגישות לאורחים שלכם מגוון מנות מכל רחבי העולם, יוון, אסיה, איטליה, ואיך אפשר כמובן בלי ישראל. מעבר לאוכל הטעים, מתחם קבלת הפנים של אדמה רחב, ותוכלו למצוא בו פינות ישיבה נעימות וקסומות, ושדרת חופה גדולה ומרווחת, על מנת שכל האורחים שלכם יוכלו ליהנות מהרגע הכי מרגש של האירוע. כיף לי ברמות, התרגשתי, והנה, האנשים פה עשו את העבודה שלהם בצורה הכי טובה שיש, אנחנו נהנים ברמות. צוות מקצועי, מטורף. ברוך השם, אנחנו אחרי הלחץ. מתחם האירועים אדמה מכיל שני אולמות, אולם אחד שמכיל עד 750 אנשים, זה האולם הגדול, האולם הקטן מכיל 400 איש, קונספט הוא קונספט אורבני, יש פה הכל מהכל. מה הדבר שהכי חשוב לך שזוגות ירגישו כשהם נכנסים למקום בפעם הראשונה? קודם כל הנראות, הדבר הראשון שרואים זה את הגן שלנו, הגן המדהים, ירוק, הכל מטופח, הכל מטופל תמיד. הדבר שני זה השירות, השירות יהיה תמיד ברמה גבוהה מאוד.